שבת שלום, זה פרשת תזריע. יש דו שיח מאוד מעניין בין טורנוס רופוס ורבי עקיבא. רבי עקיבא, טורנוס רופוס שאל את רבי עקיבא, אני קורא, איזו מעשים נעים של הקדוש ברוך הוא או של בשר ודם? אמר לו, של בשר ודם נעים. רבי עקיבא ענה שהמעשים של אדם יותר נעים מהמעשים של הקדוש ברוך הוא. אז זה קשה להבין, כן? יש לנו עולם כל כך נאה ויפה, דגים והרים, ויש כל כך הרבה יופי בעולם. איך שיכול להיות שמה שאדם עושה זה יותר נעים? אז צריכים לדעת שרבי עקיבא, כאשר טורנוס רופוס שאל את השאלה, הוא כבר ידע מה המטרה של טורנוס רופוס. טורנוס רופוס, שהיוונים והרומאים שנו את ברית מילה, כי הם חשבו שהגוף היא הכי יפה. מה שהאלוקים שלהם עשו, ואל תעשה ברית מילה. ואז רבי עקיבא אמר לו שלא, זה השם נותן לו אפשרות לעשות משהו יותר טוב. זה הסיבה של ברית מילה, ומה הוא אמר לטורנוס רופוס? הוא אמר, תיקח חיטה. מה יכול לעשות עם חיטה? שום דבר, לא יכולים לאכול את זה, איך שהשם ברא את זה. אבל אם אתה נהפך את החיטה ללחם, אז יכולים, כל אחד יכולים לחיות מהלחם הזה. אז זה מראה לך שמה שהמעשים של האדם יותר נעים מהמעשים של הקדוש ברוך הוא. ובטח זה פרשת תזריע, אז כל העניין שאם מישהו מקבל צורת, הוא יודע שיש לו איזה חץ על לשון הרע, ויכול להסתפר את עצמו, אז זה אותו דבר פה, שאדם יכול לעשות אותו יותר יפה ויותר נעים, מפני שהוא עובד על המידות שלו. שבת שלום.